שלום לכם, וברוכים הבאים לפודקאסט הקול של דור. שמי איציק שפיר. הפודקאסט על זה נולד מתוך כאב גדול, אבל הוא מביא אור, אהבה ותקווה. הוא נולד מתוך כאב בעקבות הרצחו של בני הבכור, דור חנן שפיר, זכרו לברכה. בשביעי לאוקטובר במסיבות, דור היה בן 30, והוא נרצח יחד עם בת הזוג שלו, סביון חן קיפר, במסיבת הפסיידק שהייתה ליד קיבוץ נירים. דור האמין בטוב שבאדם, הוא האמין בהקשבה, הוא האמין בצדק, והחלום שלו היה לעשות טוב בעולם. דור עבד בעולם הפודקאסטים, הוא היה עורך ומפיק ברשת עושים היסטוריה, שהאמת ממש מפה מהאולפנים שרשת עושים היסטוריה אנחנו משדרים, אז תודה לעושים היסטוריה. אנחנו פה ממשיכים את דרכו של דור. בכל פרק נארח אנשים מדהימים שיביאו לנו מסיפור חייהם, ובעצם בגדול יעזרו לנו לעשות טוב בעולם, וכך להמשיך את דרכו של דור. והיום נמצאת איתנו אורחת מיוחדת, אפרת שפירא רוזנברג. היי. היי. נעים מאוד. מה שלומך? מה שלומי? אתה יודע, זאת שאלה טריקית. שאלה עם מטען, אני חושבת, עבור כל ישראלי. מה את עונה כששואלים אותך? אני בדרך כלל עונה שברמה האישית, אני לא מרגישה שיש לי זכות להתלונן על משהו. כאילו אני אומרת, ברוך השם, הילדים שלי בסדר, יש לי בית לגור בו, אתה יודע, הייתה מלחמה עם איראן, אני גרה בבית שיש לי בו ממד, לא הייתי צריכה לרוץ במדרגות, לסחוב תינוקות על הידיים, למקלטים ציבוריים, מה שהייתה חוויה של כל כך הרבה אנשים, ואגב, חוויה של ההורים שלי פה בתל אביב, לרוץ 5 קומות בגיל 80 למקלט מתחת לבניין, וכל מיני דברים כאלה. אז ברמה האישית יש לי איזה הכרת הטוב, אבל ברמה הכללית, אני לא יכולה, אבל עובדה שאני לא יכולה להגיד שלומי טוב. כי שלומנו לא טוב, באופן קולקטיבי. וחלק מערבות הדדית, וחלק מלהיות ישראלי, זה להרגיש את הכאב הפרטי של אחרים, ואת הכאב הקולקטיבי שלנו כחברה. אז זו תשובה מורכבת שכזאת. אז כששואלים אותי מה שלומי, אז יש את התשובה המקובלת הזאת, שלומי כשלום עמי. כן. שאני פחות מזדהה איתה, באופן טבעי. אני בדרך כלל עונה לשאלה הזאת, סביר בהתאם לנסיבות. אני אגיד שאני ברמה האישית, אולי אני אגיד שאני מאלה שמצליחים איכשהו לקום על הרגליים ולעשות דברים, למשל הפודקאסט הזה, ויש עוד דברים שאני עושה, מופע ועוד כל מיני מיזמים שאני מנסה לעשות אותם. אבל יש אנשים במקומות אחרים, אגב, גם בתוך המשפחה שלנו, אני ואשתי במקום קצת שונה, והבנות, כל אחד עם המקום שלה, ואנחנו רואים באמת משפחות, אני חושב שאפילו בהקשר הזה יש מאוד הבדל, ואני רואה אותו בקבוצות תמיכה, בין משפחות להורים, משפחות לחיילים, לבין משפחות לאזרחים, מסיבות, קיבוצים וכולי. מאוד רואים את ההבדל הזה, גם ביכולת להתמודד, גם במחשבות מאחורי הדבר הזה. כי כאילו יש, למשפחות של חיילים, יש איזה, את האתוס הזה של הגבורה, שנותן איזושהי... הציל את עם ישראל, והוא לחם, וגבורה, וזה קיים, זה קיים. גם מבחינת יש במדינה היררכיה לשכול. במקום הראשון נמצאים חללי צה"ל. במקום השני זה טרור. אני חושב שרק בשנת 99 הישבו, קודם כל הכריזו שיום הזיכרון לחללי צה"ל יהיה גם לנפגעי טרור, ואז גם אני חושב באיזשהו שלב הישבו את החוק, את הזכויות וכל הדברים האלה. ועדיין, בטח נדבר גם על קצת עניינים דתיים וכדומה, אבל עדיין אני אגיד שאם תסתובבי, ואני בטוח שאת מסתובבת, בימי זיכרון, ושומעים את כל ההזכרות וכל התפילות וכל הזה, נפגעי הטרור או הנרצחים מקבלים בקושי חצי שורה שם.
ובנוסח יש הרבה מאוד חללי צה"ל. הרבה מאוד שם חללי צה"ל. כן, זו היררכיה מאוד כואבת, מאוד כואבת. ממש מרגישים את ההיררכיה הזאת. אתה יודע שההיררכיה הזאת היא קיימת גם בתוך חללי צה"ל. זאת אומרת, היא כאילו לא נגמרת. אני לא מדברת על המערכה האחרונה, אבל יש כל מיני סוגים של חללי צה"ל. ויש קרבות, ויש תאונות מבצעיות, ויש תאונות דרכים, ויש... ההיררכיה היא לא נגמרת, וזה כל כך כואב, כי אתה יודע, זה עוד משהו שצריך להתמודד איתו. זה כאילו שהמוות של האדם האהוב הוא לא מספיק. אתה גם צריך להתמודד עם כל מה שמסביב, כל החבילה הזאת שבאה עם כן, אז אני אגיד, אם כבר מדברים על זה, שבאמת אצל חללי צה"ל יש מאוד את העניין של הגבורה, ושהם לא מתו לשווא, וזה גם מתקשר הרבה פעמים לניצחון המוחלט, ויחד ננצח, זה איפשהו מתחבר שם. ואצלנו זה סיפור אחר, אבל נשים את זה רגע בצד. אבל אני יכולה להגיד משהו על מה שאמרת, שאתה עושה מאז, אני לאחרונה ראיינתי, אולי נדבר על זה אחר כך, במסגרת איזשהו פרויקט שאני עושה, שקוראים לו קשה להאמין, פסיכולוגית קלינית, שמתמחה בפוסט-טראומה כבר 20 שנה עוד, לפני שזה היה משהו כל כך בתודעה ומוכר, ודיברנו ספציפית על בכלל אדם שעובר איזשהו משבר, והיא אומרת, היא אמרה שם משהו שתפס אותי נורא נורא חזק, שהיכולת של האדם להזכיר לעצמו מי הוא היה לפני האירוע שקרה, ולהתחבר לטוב שבו ולעשייה שהוא היה בתוכה, הדבר הזה הוא עבור אנשים מסוימים מאוד מאוד, הוא כלי מאוד מאוד משמעותי אז היכולת להתחבר לעשייה לעשות טוב ולתיקון, יש בה המון המון כוח. אז את בעצם אומרת שקודם כל זה כנראה היה בך גם לפני, וכנראה, וב' זה בהחלט עורר את זה. כן. 7 לאוקטובר עורר את זה בכל מיני היבטים, ובאמת, לא אגיד את זה בהגזמה, אבל להפסיק להתעסק בשטויות ולהתעסק במשמעות, ובאמת זה אחד הדברים, אני מקווה שגם עושים את זה באיזשהו מקום. אבל בואי נחזור אלייך. תני לנו איזה ככה תעודת זהות, פיץ' מעלית, קצת. אתה יודע, זה תמיד, הילדים שלי שואלים אותי כבר שנים, אמא, בכל התפסים שצריך למלא, של מקצוע האם, מה את בעצם עושה? זה בעייתי באמת. כן. כי אני הלכתי במסלול אחר, אני בכלל למדתי משפטים, ועבדתי כעורך הדין כמה שנים בשירות המדינה, בתחילת דרכי המקצועית, ואחרי כמה שנים הבנתי שזה לא שם תהיה התרומה החברתית שלי לחברה הישראלית, ואני באמת, איך אני אגיד את זה? היום אני עובדת בבית אביחי, ואני עוסקת בתוכן, אני יודעת, יהודי, ישראלי, במובן הרחב של המילה, תקשורת. תכף אני אמקד את זה קצת יותר, אבל אני גם יושבת ראש של ארגון נאמני תורה ועבודה וקולך, שאתה יודע, פועלים למען ערכים של יהדות, ציונות דתית מתונה, וערכים של ליברליזם ופמיניזם והומניזם בתוך המגזר של הציונות הדתית. זה בעיקר. ועוד כל מיני. ועוד כל מיני, כן. יש לך גם עם יונה גודמן. מיכה גודמן. מיכה גודמן, סליחה. כחלק מבית אביחי, מה שאני עושה בבית אביחי, בעצם ביחד עם מיכה גודמן. זה הדבר יש לו את הנתח הכי גדול ביום יום שלי. אנחנו מגישים ביחד פודקאסט שנקרא מפלגת המחשבות, הרעיונות שמאחורי הפוליטיקה, וזה באמת משהו שרץ כבר כמה שנים. אוקיי. וזה היום הדבר המרכזי שאני עושה. אז תכף נדבר על כל מה שציינת, כי מכל אחד מהם אפשר לעשות פרק נפרד, אבל אני אולי אתחיל בזה שיש לך גם איזשהו קשר עם הרב גורן. נכון. הרב גורן היה סבא שלי, אבא של אמא שלי. וואלה. גדלתי פה בתל אביב,
וגם הם גרו בתל אביב, האמת היא, שהם גרו ממש כמעט מעבר לכביש מבית הספר שלמדתי בו, והיינו מאוד מאוד קרובים, זאת אומרת, גרנו לא רחוק מהם, ואנחנו כל שבת התפללנו בבית כנסת שלו, עלינו אליהם כל שבת אחרי התפילה לקידוש, הייתי חוזרת ברגל מבית ספר, אז הרבה פעמים הייתי יוצרת שם בדרך ועולה למעלה קצת לקשקש אחרי הלימודים, והיינו מאוד מאוד קרובים. כן. אז גם לי יש חיבור לרב גורן. קודם כל, גרנו ליד. אני בתור ילד גרתי ברחוב בלוך. איפה התפללתם? אצל הרב גורן. אוקיי. זאת אומרת, פעם היה היכל מאיר ברחוב מנה, נכון. ואז יותר הלכתי לרב גורן. וואלה. נדמה לי, התפילה הייתה 8:30, אם אני זוכר טוב. ואני, כשאנחנו מדברים על הרב גורן, אני יכול לצייר לעצמי את הדמות שלו, יושב שם מאחורה? כן, לגמרי, וואו, ממש. קיבלת ממנו שוקולד? לא, כבר הייתי מעל גיל השוקולד, אני חושב, אבל כן, הוא יושב אצלי בתודעה מאוד חזק. אני חושב שהרב גורן, חוץ מזה שהוא דמות, וגם סבא שלך, הוא היה באמת בעולם הרבני, והיום בטח ממקום של נאמני תורה ועבודה וכולי, מבינים מי זה היה הדבר הגדול הזה. מה את יכולה להגיד על הדמות הזאת של הרב גורן? לא בתור סבא, בתור הרב גורן. תראה, אני חושבת שהוא הקדים את זמנו. הוא עסק בהמון דברים שרק, כאילו רק היום מבינים עד כמה הם לא היו מובנים מאליהם. אתה יודע, ממש ברגע של הקמת המדינה וכל הצורך למצוא היתרים לחברת החשמל בשבת וכל מה שמאפשר את הקיום שלנו כאן כאנשים דתיים במדינה יהודית ריבונית, הוא עסק, ושלא לדבר על צה"ל ועל להיות חיילים דתיים בצבא, והמאבק הגדול שלו שלא יהיו, הוא קרא לזה גטאות של דתיים בתוך הצבא, אלא שכל מקום בצבא יאפשר לכל חייל לחיות על פי אמונתו. זה דברים שהם לא היו מובנים מאליהם אז, אבל אנחנו כולנו מקבלים אותם כמובנים מאליהם. כן. והיום יש איזושהי נסיגה מהדברים האלה. פתאום יש היום קבוצות בתוך הציבור הדתי שרוצות את ההסתגרות, ואתה יודע, פתאום יש איזה טרנד כזה של גנרטורים בשבת, ולא לסמוך על זה, ולא לסמוך על זה, והדבר הכי חזק שאני קיבלתי ממנו המון דברים. אבל גם שוקולד כנראה. גם שוקולד. וגלידה, ופינוקים, פינוקים. היה סבא מפנק ביותר. זה הכוח הגדול, כוח דהיתר העדיף. שלהתיר זה לא מילה גסה. וזאת לא בושה, להפך. הוא היה אומר, כל חמור יכול להחמיר. כאילו, הוא שיחק עם המשחק מילים. כל חמור יכול להחמיר. אתה לא צריך להיות תלמיד חכם בשביל להחמיר. בשביל להקל אתה צריך להיות תלמיד חכם עצום. וכוח דהיתר העדיף, אם אתה יכול להקל, עדיף להקל. וזאת חוכמה עצומה, שהתורה היא תורת חיים, ואם אפשר לגרום לאנשים לחיות ולשמוח, ושיהיה להם קל, אז למה לא? והיום יש איזושהי תחושה שהרבנות ורבנים, לא, ככל שאתה יותר מחמיר, זה יותר טוב. אז אני חושב שאיפשהו חז"ל אולי החדירו בנו את התובנה הזאת של כל המחמיר תבוא עליו ברכה, שלפעמים זה באמת גולש לכל מיני דברים, שלא יודע אם בכלל הם התכוונו לזה. וכן, הנושא הזה של להקל, להחמיר, שוב, אולי לציבור החילוני הוא פחות מכיר את זה, אבל אצלנו אנחנו מאוד מאוד מכירים את זה. ואני אגיד לך עוד משהו אני חושבת שאפיין אותו ברמה האישית, כאילו, ופה המדיום הוא המסר. זה משהו איזושהי הבנה שקיבלתי רק מלגדול בסביבתו, כן? ולנשום את האוויר, זה שהוא היה אדם עם הרבה סתירות פנימיות. וסתירות יכולות לחיות ביחד. זאת אומרת, אני לא מדברת כרגע על אישיותית, אני מדברת על אידיאולוגיות. היו בו סתירות אידיאולוגיות, זאת אומרת, הוא היה אדם מאוד ימני, תפיסת עולם ימנית מאוד, ויחד עם זאת, עם חמלה מאוד גדולה, וגם תפיסה הלכתית מאוד מאוד ברורה, לאיך צריך להתייחס לאחר, לערבים, בזמן מלחמה, הלכות מלחמה, זה לא דברים שהיום אתה חושב שמי שיש לו דעות ימניות, אז זה בא עם חבילה שלמה של איך מתנהגים במלחמה, ואיך מתנהגים לאויב,
לא הייתה שם, לא מה שהיית מצפה, מה שנקרא. אני לא רוצה להתעמק בזה, כי אין לנו זמן. אבל הדברים אצלו לא הלכו בחבילה אחת. אבל הם הלכו, זאת אומרת, הוא כן הצליח. הוא עצמו, בגלל שהוא היה החבילה, בתוך החבילה הזאת היו דברים שהיום, כשהכל הפך להיות שבטי וקבוצתי, והזהות יותר חזקה מהתוכן וכולי, אז אידיאולוגיות באות בחבילות. אבל אצלו הוא היה בוחן כל דבר בצורה עניינית ובפריזמה הלכתית, ולא, אתה יודע, בגלל זה לא ידעו איך לאכול אותו. כי הוא היה מצד אחד עם כובע שחור ומעיל, אבל הכי ציוני והכי היה בעד שינויים, חשב שהקמת המדינה מחייבת שינויים בהלכה, ואתה יודע, והוא היה ימני, אבל פסק שמותר להחזיר את סיני, ואולי גם את רמת הגולן, כי זה לא חלק מארץ ישראל המקרה. בקיצור, הרבה סתירות פנימיות שגרמו להרבה אנשים לא לדעת לאכול אותו. אז אני אגיד שהוא מאוד מזכיר לי, לפחות גם בדברים שאת מתארת עליו או אותו, את הרב נחום רבינוביץ' במעלה אדומים. אני למדתי בהסדר במעלה אדומים, ואני ממש, זה סיפור, ספר סיפור, שרב רבינוביץ' נפטר, לדעתי זה היה בתקופת הקורונה. גרנו אז בדיוק בשלומי, ואנחנו בעצם הרבה שנים גרנו במודיעין, ואז עברנו לשלומי, ואחרי 5 שנים, ב7 לאוקטובר בעצם חזרנו למודיעין, ומאז אנחנו במודיעין, ואז גרנו בשלומי, ואני זוכר שראיתי בקבוצות שהרב נפטר, אני לא אשכח את זה שאחד התלמידים של הרב רבינוביץ', הוא צעיר ממני, אבל הוא גם למד שם בישיבה, הוא כתב איזה פוסט בפייסבוק, שקרה מה שקרה, והנשמה של הרב רבינוביץ' עולה על המרום, ורש"י והרמב"ם באים לקראתו ומקבלים אותו, ויושבים יחד ולומדים סוגיה, אני דומע שאני מדבר על זה, כי זה כל כך חיבר אותי לדמות, קודם כל של הגדולה של האדם ההוא, וגם לרב גורן, כאילו לדמויות האלה שלצערנו היום לא קיימות מספיק, אבל הדמויות האלה שכל כך מחוברות לאמת, ולגם וגם הזה, ולחוכמה, הרב רבינוביץ' היה פרופסור לפיזיקה, לא זוכר מה הוא היה, ולפשטות, ולהקלה, ולהקל, וזה החז"ל, זאת אומרת, החיבור הזה בין, הנה, הוא יושב עם רש"י ועם הרמב"ם, והם לומדים, ולכל דור יש את החז"ל שלו, או את ההוגי דעות שלו, הרב יונתן זקס, עוד כל מיני דמויות שאנחנו רואים אותם, וזה ממש בסדר, כאילו, זה לא זה מאוד מחבר את שרשרת הדורות, וגם את ההבנה הזאת שאנחנו ממשיכים את זה, אולי בדרך קצת אחרת, אבל זה מה שמתאים כרגע לדור הזה, וזה בסדר, והכל בסדר, ובסוף נצחק עם רש"י ועם הרמב"ם, והכל בסדר. אז זה נורא סגר לי כי ממה שתיארת זה נראה נורא דומה. היה עוד סיפור על הרב רבינוביץ', שאת יודעת, בישיבה לומדים וזה, ואז באים לשאול שאלה, את הרב. ואתה ככה מכין את השאלה ומקורות וזה, ואז אתה מתיישב לידו, וזה מעניין, כולם מספרים את הסיפור הזה על הרב רבינוביץ', אולי יצא לך לשמוע אותו. אז אתה שואל את השאלה, ואתה מצפה לקבל תשובה, כן? בשביל זה באת. ואז התשובה הקבועה של הרב רבינוביץ' הייתה, נו, ומה אתה אומר? מדהים. זאת הייתה התשובה. אז א', חלק חששו לשאול, כי בסוף זה יחזור אלינו. כי אתה צריך לתת תשובה. וב', זה יכריח אותנו לחשוב. יפה. זה אומר הרבה. לא כולם אוהבים שמישהו חושב. טוב, אז איפה נתחיל? בואו נתחיל קצת בקשה להאמין. תספרי קצת על מה זה הפרויקט הזה, את מי את פוגשת שם, כי אני נמצא במקומות האלה, אז... תראה, קטונתי, באמת, כשאני יושבת איתך בחדר, לדבר על השבר הטקטוני של 7 באוקטובר. באמת, אני מרגישה שאין לי זכות. And having said that,
7 באוקטובר היה נפל דבר, ואני הרגשתי בצורה מאוד מאוד חזקה שכל, כאילו שזה ציידגייסט, אני לא יודעת אם גם אתה מרגיש את זה, רוח התקופה היא, אנשים רק התחזקו. כאילו, בין אם זה באמונה דתית ובין אם זה באידיאולוגיות, היה איזה שבריר שנייה של תחושת שבר, ופתאום כולם חזרו לדבר עם סימני קריאה. וגם אמונה קלאסית באלוהים ואמונה דתית וכולי, זה כאילו, אתה יודע, השיר של התקופה הזה, השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב, ועוד יותר טוב ועוד יותר טוב. וגם באידיאולוגיות, כאילו, כולם התחזקו במה שהם האמינו קודם, ואני התהלכתי בתחושה שכאילו מה, רק אני, כל כך הרבה דברים נשברו בי, כל כך הרבה זמן היה לי קשה ללכת לבית כנסת, היה לי קשה להגיד את המילים, הכל היה נראה לי תפל, חנופה, מילים ריקות, דיבורים מסביבי על, הוא ניצל בנס, והוא ניצל בנס, הכעיסו אותי. מה קרה לזה שלידו? בדיוק. אני אמרתי למישהי שעמדה לידי בתפילה, אמרתי לה, ואם את אומרת שזה נס, אז גם זה שלא ניצל, זה השגחה פרטית. אז אי אפשר להחזיק את המקל הזה בשני הקצוות שלו. או שהכל אקראי, או שהכל השגחה, ואז את צריכה להתמודד עם ההשגחה שגרמה אז היא אמרה לי, אבל תקשיבי, זה דברים שדיברנו עליהם בשיעורי מחשבת ישראל, בכיתה י"א. אמרתי לה, איפה היה אלוהים בשואה? לא, סליחה. היא אמרה, אבל אנחנו כבר יודעים שיש שאלות של איפה היה אלוהים בשואה. אמרתי לה, כן, אבל זה היה בשיעורי מחשבת ישראל. זה לא משהו שאנחנו חיינו. כן. לא חיינו את זה על בשרנו, ואני הרגשתי, וגם החל מזה ועד אידיאולוגיות. וכאילו הרגשתי שאני הולכת עם איזה רסיסים, וכולם סביבי רק. ובשלב מסוים התחלתי לחשוב שאולי... אולי אני לא היחידה. אולי זה לא רק אני. אולי יש עוד אנשים, אפילו אם זה רק קבוצה קטנה. אבל בשביל האנשים האלה, צריך להברר את המחשבות האלה. כי זה כאילו לא לגיטימי לדבר אותם. כי כשרוח התקופה היא... אתה מרגיש שמשהו לא בסדר איתך. אז זה התחיל מתוך איזשהו צורך אפילו שלי. ואתה יודע, כל הזמן יש לי מטאפורה כזאת בראש. נכון, כשאתה יוצא מחניון, יש דוקרנים לפעמים. כן. תמיד כשאתה מתקרב לדוקרנים, אתה רגע, לא יש לך איזה רגע של סטרס. אתה. אם אתה בצד הנכון של הדוקרנים או לא. ואתה הולך לפנצ'ר את הגלגלים. כן. אז אם את הפרויקט הזה, זה לנסוע נגד הדוקרנים. זה לפנצ'ר את הגלגלים. כי זה לשאול את השאלות ולהנחיח על השולחן את השברים. ומתוך זה יצאתי לפרויקט שנקרא קשה להאמין. כן, זה קשה לפעמים להאמין. אז הקשה להאמין הזה הוא קשה להאמין באלוהים, או קשה להאמין במה? קשה להאמין. והמרואיינים, בסופו של דבר הפרויקט הזה הוא 10 פרקים, שכל מרואיין או מרואיינת מדברים על משהו שהם האמינו בו שנשבר בעקבות 7 באוקטובר. זה יכול להיות דעות פוליטיות, זה יכול להיות האמונה במדינה, בצה"ל, בעצמי, באלוהים, כל אחד מהם מביא איזשהו קול אחר. והשיחות האלה, הם היו, כמו שאמרתי, הם התחילו מצורך שלי ומעניין שלי, אבל התגובות שאנחנו מקבלים, זאת אומרת, זה פרויקט של בית אביחי, ועשית אותו עם שותפים, התגובות הן פשוט מדהימות. אז בסוף אנחנו, מתוך התגובות, או מתוך ההיקף של זה, או בסוף את מבינה שבעצם כולם בקשה להאמין הזה, אולי רק הם משחקים אותה לה לה לנד והכל טוב, ואלוהים אוהב אותי. תראי, אני נזהרת מלהגיד את זה, כי אני חושבת שיש אנשים שבאמת מתחזקים. אני לא רוצה לעשות לזה איזה פסיכולוגיה, אם זה הכחשה או הדחקה. יכול להיות שיש אנשים שמתחזקים, ואתה יודע מה? זה בסדר גמור, אני לא שופטת אותם. אולי אפילו בינינו, אולי אני מקנה בהם אפילו. אולי אני מקנה בהם. כן. הלוואי שהייתי מתחזקת באמונות שלי. אבל יותר אנשים ממה שחשבתי, על הניסוח הזה אני מוכנה לחתום. אם חשבת שאת לבד, את לא לבד. יותר אנשים ממה שחשבתי. כן. שפשוט כותבים ומתקשרים ומסמסים. תודה. תודה שאתם מנכיחים את הקול הזה. תודה שהפכתם אותו ללגיטימי. הקשבתי למרואיינת או למרואיין ושמעתי את עצמי. זה הדהד לי מחשבות שלי. מישהו כתב לי אתמול, לא קיבלתי תשובות, אבל עצם זה שמישהו השמיע את השאלות שלי, נתן לי אוויר לכמה דקות. כן. אז, אתה יודע, זה כבר משהו. אנשים חושבים שלברוח מכאב,
כאילו כשיש איזה כאב או יש איזה שבר, לא לחשוב עליו, לא להתקרב אליו, לא להתעסק בו. אבל זה לא נכון. אני חושבת שאתה, באמת שוב אני אומרת, קטונתי מלדבר על זה. אבל הרבה פעמים, וזה גם פסיכולוגים אומרים, וגם, אני חושבת, להיכנס לתוך הדבר הזה, ולתת לו מקום, להנכיח אותו, לפעמים הוא נותן אוויר. אז חלק מהדברים החדשים, שאצלי לפחות, שהתחלתי מאז השביעי לאוקטובר, זה התחלתי ללמוד בודהיזם. גם אני. בבקשה. אני לפני השבעה באוקטובר, אני כבר כמה שנים בתוך העולם הזה. כן, לא רציתי להגיד, כי זה נשמע כזה, ניו אייג' כזה, זה, אבל אני שנים בתוך בודהיזם, ומדיטציה, ודאו. אז תגיד לי אתה, מה אתה מקבל מזה? אז מה שאמרת עכשיו, זה בעצם להיות בכאב, איך קוראים לזה? דוקה. להיות בדוקה. בדוקה, בסבל. ובטח מי שאני לומד אצלו יהיה גאה בי שאני מדבר על זה ככה בפתוח. אז כן, להיות בכאב ובשאלות ובקשה. ואני חושב שבקשה, אם אני אדבר רגע על עצמי ועל הקשה להאמין שלי, אז תראי, ברור שאחרי אירוע כזה אתה עובר שבר מאוד גדול. אני זוכר שלפני השביעי לאוקטובר, יש לי אח שהוא גדול ממני ב10 שנים, והוא אדם חילוני. אני בכלל בא ממשפחה שאבא שלי היה אתאיסט, ואמא שלי ממשפחה חרדית. וואו. אז אני כזה הייתי... לפני שזה היה פופולרי. לפני שזה היה פופולרי, כן. אני עוד זוכר, דיברתי מקודם על גורן, אבל אני זוכר, על הרב גורן, על הבית כנסת. אני זוכר עד גיל 10, שהייתי הולך לבית כנסת, כי גדלתי במוריה, צייטלין, בחינוך הדתי, עד גיל 10 לדעתי, כשהייתי הולך לבית כנסת, הייתי הולך לעזרת נשים. שלא ישאלו אותי איפה אבא. וואלה. אז אני זוכר, אז אחי לא דתי, ואני זוכר שפעם הוא שאל אותי ככה מה... כי אני מאוד הייתי, אני גם מרשה לעצמי להגיד עדיין, חזק באמונה. גם בקושי שבאמונה, אבל באמונה. והוא שאל אותי, תגיד, משהו אי פעם יכול להזיז אותך? מהחוזק הזה, אז אמרתי לו, לא יודע, כמובן שאף אחד לא חלם או חשב על דבר כזה. ואני אגיד שדווקא עם האמונה, כמו שגם אמרת, למדנו על השואה ולמדנו על עוד כל מיני אירועים, וברור שעל זה לא למדנו כי לא היה אירוע כזה, אבל באמונה אני כבר מזמן הבנתי שאי אפשר להבין שום דבר, ואנחנו לא מבינים שום דבר. וכן, האמונה הכללית קיימת. איך דברים מסודרים פה, אמר לי זה... הנה, אני אספר לך עוד סיפור. שדיברתי עם איזה מישהו, עכשיו אחרי המלחמה עם איראן, ודיברנו כזה וזה, והוא אומר, נו, עברנו את המלחמה עם איראן, והכל בסדר. אז זה מה שאמרתי. ובאמת אמרתי, קודם כל, לא הכל בסדר, מתו אנשים, אולי צריך להגיד משהו וכו'. ואני תוהה לעצמי, אם עוד מעט אולי גם נגיד, עברנו את השביעי לאוקטובר, והכל בסדר. וגם עברנו את השואה, והכל בסדר. ואז מישהו אחר אמר לי שהכל בסדר, יש לו שני מובנים. אחד זה it's all okay, והשני it's all in order. אז לגבי האוקיי קשה לי, וזה גם אפרופו מה שאמרת מקודם, השם אוהב אותי ויהיה לי רק טוב, קשה לי להסביר את זה כטוב, וגם... כמו שאמרת, אולי אני מקנה במי שחושב שהכל זה טוב וטוב, אבל לבריאות, ואני לא שם. קורים גם דברים רעים, והם רעים מאוד, ומה שקרה בשביעי לאוקטובר זה רע. אין דרך לייפות את מה שקרה שם. אבל יכול להיות שיש פה איזה סדר, ולצערנו בתוך הסדר הזה נפגעים גם פרטים ויחידים, ולצערנו אחד מהם היה גם הבן שלי, אבל אחד אין לי מה לעשות עם זה. אני אגיד שאצלי הקשה הוא לא כל כך בלהאמין, הוא יותר אולי במסגרת הדתית שסביב הדבר הזה, שזה כן התעוררתי מהשביעי לאוקטובר. בפרקטיקה. בפרקטיקה, כן. איפה את פוגשת את הפרקטיקה? אני מאוד מזדהה עם מה שאתה אומר.
בכלל, מערכת היחסים בין אמונות לפרקטיקות היא משהו שאני מאוד עסוקה בזה בבית, אנחנו מאוד עסוקים בזה. נורא מעניין, כאילו, אתה יודע, הרבה פעמים הורים, הם כזה נורא רוצים יש פער בין ההורים לבין הילדים, ההורים רוצים שהילדים ילכו בדרכם, אצלנו זה הפוך, זאת אומרת, אני משתפת את הילדים שלי מגיל מאוד מאוד צעיר, בתהיות, ואני מתעסקת... בקשה. הרבה שנים לא, גם אתה יודע, אני עוסקת לאחרונה גם בארכיאולוגיה, ואני מגישה איזו סדרה על ארכיאולוגיה, וביקורת המקרא, מה היה, מה לא היה, כל מיני... עכשיו, הם כל הזמן, ממש בשבת האחרונה, אמא, די, מספיק, תפסיקי לדבר על הדברים האלה. לא נעים לנו. את מערערת לנו את הזה. עכשיו, אני אומרת, אמונה היא משהו שמשתנה לאורך השנים. אמונה של ילד בן 6 היא לא צריכה להיות אותו דבר כמו של ילד בן 15, היא לא צריכה להיות כמו אמונה של אדם בן 30, והיא לא יכולה להיות אותה אמונה כמו בן אדם בן 60. לצערנו, אני חושבת שיש אנשים בני 60 שיש להם עדיין אמונה של ילד בן 10. של הגננת שולה. של הגננת. אבל אמונה זה דבר שהוא משתנה. מעשים, כאילו לא אמורים להשתנות. נכון. יש שולחן ערוך ויש... כן, אבל כשהאמונה שלך משתנה, אז אתה גם מסתכל אחרת על הפרקטיקה. ואני מזדהה עם מה שאתה אומר, כי כמו שאמרתי קודם, המילים פתאום, המילים של התפילות, פתאום אתה נכנס לפרופורציה על דברים, כאילו, במה אתה מתעסק? אתה שואל את עצמך את השאלות. אני אגיד לך משהו, אני מתפלל כל יום, עכשיו גם אמא שלי נפטרה לפני כמה חודשים, אני אומר קדיש, אז אני הולך 3 פעמים ביום לתפילה, כמו שעון, ובבוקר אומרים תחנון, ומתחילים עם תחנון, אם אשמנו בגדנו. ואני פתאום תופס את עצמי, ואני אומר, הרי אי אפשר להגיד כל הזמן שאתה רק לא בסדר, נכון. ואשמנו ובגדנו, תגיד גם איזה משהו טוב. לא, וגם יותר מזה, וגם יותר מזה אני אגיד לך, בחודש אלול הראשון, אחרי 7 באוקטובר, לא הלכתי לסליחות. אמרתי לעצמי, השנה, הוא צריך לבקש מאיתנו סליחה. אני לא מוכנה לבוא. לא יכולה. בראש השנה ויום כיפור הראשונים האלה, אני לא חושבת שאמרתי מילה בתפילה. עמדתי, באתי בזמן, אני באה מוקדם, ועם המחזור פתוח, ועקבתי אחרי הכל. אני לא חושבת שאמרתי הרבה. המשפט היחיד שיכולתי לחתום עליו באותה שנה, מתוך הוא נתן את תוקף, אדם יסודו מעפר וסופו לעפר, משול כחרס הנשבר, כחציר יבש, כציץ נובל, כרוח קלה וכאבק פורח וכחלום יעוף. זה המשפט היחיד שיכולתי להגיד אותו. וזה מה שהצלחתי באותה שנה. אני אגיד לך יותר מזה, ופה אני באמת, שוב, אני מרגישה שאני לא יכולה לעמוד במחיצתך, אבל במניין שאני אני מתפללת במניין, זכיתי להתפלל במניין, מה שנקרא משתף, שנשים גם עולות לתורה וקוראות בתורה, ואני קוראת בתורה בדרך כלל בראש השנה את עקדת יצחק. ובאותו ראש השנה, ביום השני של ראש השנה, שקוראים את עקדת יצחק, אני עומדת שם, אתה יודע, התפללנו בחוץ, כי עוד היינו המון אנשים, והיה צריך מרחבים מוגנים, ואני מגיעה למילים, שהמלאך יוצא ואומר לאברהם, אל תשלח ידך אל הנער, אל תעש לו מאומה, כי אתה ידעתי כי יראה אלוהים אתה ולא חסכת את ביתך, את יחידך. לא יצא לי מהפה. פשוט נעצרתי ולא הצלחתי. ויש שקט, דממה. באמת אני אומרת לך, עוף לא צייץ, ציפור לא פרחה, או הפוך. וניסיתי עוד פעם ועוד פעם, ועברו לי בראש כל היצחקים שנעקדו בשנה הזאת, איפה היה המלאך? איפה היה המלאך בסוף, אתה יודע, הצלחתי וסיימתי את הקריאה. אתה יודע, זו תחושה לא נעימה, כי אתה, you have to perform, כאילו, לא, בסוף אתה שליח ציבור, כשאתה קורא, זה לא עכשיו... אולי זה דווקא להיות השליח ציבור. ניגשו אליי אנשים ונשים, שאמרו לי תודה. כי לא יכול להיות שהתפילה מתנהלת כרגיל השנה. לא יכול להיות. ובדבר הזה, כאילו, חיכיתי שיהיה משהו
שונה, והדבר הזה, כאילו זה להנכיח את השבר. כן. זה היה קשה להאמין. ומה יהיה השנה? עוד חודשיים מגיעים לאלול. אני לא יודעת מה יהיה, אבל אתה יודע, אם אנחנו בבודהיזם, מה שיהיה יהיה. מה שיהיה יהיה. נכון? אנחנו כל הזמן הכל משתנה, הכל חולף, הכל משתנה כל הזמן. אני לא יודעת מה יהיה. אני גם את ראש השנה ההוא לא תכננתי שזה מה שיהיה. זה פשוט פרץ ממני. כן. באותו רגע. וזה כנראה, אתה צריך להיות, מה שאנחנו לומדים, זה להיות בנוכחות, ולהיות קשוב למה שיש באותו רגע. אז עוד מילה על הפרקטיקה, שגם אותי מאוד תופסת. זאת אומרת, באמת, יש כמה דברים שנתפסתי אליהם, אפרופו תפילה, בשבתות וכולי, אומרים מוסף. ובגדול במוסף מדברים על בית המקדש, קורבנות וכולי. לא מתחבר, מודה, לא מתחבר. אז אני כל פעם מוצא לעצמי איזה תכסיס, או שאני מדלג, או שאני כזה עובר עם העיניים וזה, ופשוט מדלג לקטעים שאני מתחבר אליהם. ואני רואה בזה ממש חיבור, כלומר, באמת לעשות את הדבר שאתה מתחבר אליו, שמדבר אליך, לא לעבוד על אלוהים, לא להיות הכי אמיתי, ומבחינתי, הלוואי לא יודע, אולי הרבה חושבים ככה, אז אם מפה אנחנו גם אומרים נביא איזושהי בשורה שיותר אנשים יתחברו למה שהם מתחברים באמת, אז עשינו משהו טוב, אפרופו טוב. אני כל כך מזדהה עם מה שאתה אומר, בתפילה של שבת, במוסף של שבת, שוב, אני נאחזת בתואמי החיים זכו. במשפט הזה אני נאחזת, כי אני באמת חושבת שמי שטעם מהשבת, הוא זכה בחיים. אז אני נאחזת בזה, ואתה יודע, נתקלתי באיזה מדרש לא מזמן, מדבר על זה שחז"ל רצו לבטל חלק מהנוסח בתפילה, האל הגדול, הגיבור והנורא. כן? אני לא זוכרת עכשיו בדיוק מי האנשים, אבל אתה לא יכול להגיד הגדול, זה וזה קרה, יהיה גדולתו. אז הורידו את הגדול. וזה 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 קרה, יהיה גבורתו. והורידו את גבורתו. אוקיי. והם אומרים, הקדוש ברוך הוא, מתוך שהוא חותמו אמת, הוא לא אוהב חנופה. והוא לא רוצה שתגיד דבר שהוא לא אמת. אז אני מתחברת לזה. אני מתחברת לזה. אז אבל אתה יודע, ובקשה להאמין, 2 מתוך הפרקים מתעסקים בנושאים האלה. זאת אומרת, פרק 1 מתעסק באמונה, עם הרב ירמי סטביצקי. את הפרק הזה ראיתי. זה פרק שעוסק יותר בתיאולוגיה, באמונה, בשאלות של טוב ורע וכולי. ופרק 1 מתעסק בפרקטיקה. ודיברתי עם אביגדור גביש, שלא יודעת אם אתה זוכר, אבל ההורים שלו וסבא שלו ואחיו נרצחו בפיגוע באלון מורה, במוצאי חג ראשון של פסח לפני למעלה מ-20 שנה, ושנכנס מחבל או 2 נכנסו אליהם הביתה, והיה שם באמת קרב, ונשארו 6 ילדים יתומים, שאביגדור הוא אחד מהם. ודיברתי איתו על המסע שלו ב-20 שנה שחלפו, ומערכת היחסים שלו עם אלוהים. כי כמה חודשים לפני שראיינתי אותו, נרצחה בפיגוע החברה הכי טובה של אמא שלו, שבעצם אימצה אותו ואת האחים שלו, וממש גידלה אותם. ובלוויה שלה הוא הספיד אותה. וההספד שלו נפתח במילים, כששמעתי שרחל נרצחה, אמרתי לעצמי שאין אלוהים. ואם יש אלוהים, אז הוא רע. ואם הוא רע, אז שיבוא ללמוד מאיתנו איך להתנהג. וככה התחילה השיחה שלנו. כאילו אמרתי לו, איך, מה? והוא תיאר לי על הפרקטיקה. שהוא מאמין, אין מה לעשות. הוא אומר, זה בחר בי. אני מאמין, אני לא יכול לא להאמין. אבל יש לי מערכת יחסים איתו, ולפעמים אני לא יכול. לפעמים אני אומר, את זה אני לא יכול. אני לא מסוגל. היום אני לא יכול לצאת מהמיטה. הוא אומר לי, לפעמים אני מתפלל בשכיבה על הרצפה, עם תפילין על הרצפה. התפללתי תפילת עמידה בשכיבה. ולפעמים יש דברים שאני אומר, היום אני מצטער, היום אני לא יכול, היום אני מרגיש רחוק ממך. אני לא יכול, אני כועס עליך, אני תובע ממך.
דיברנו המון על הפרקטיקה. אז לי חסר בפרקטיקה הזאת, שיבוא, לא יודע, בטח יש גם כל מיני ארגונים שאולי עושים את זה, אולי גם אתם בתורה ועבודה תרימו את הדגל, לעשות פרקטיקה שלדעתי היום בכלל בחברה הישראלית, תכף נדבר על החברה הישראלית, אבל יש גם המושג של דתי היום, את יודעת, יש לייט ויש זה ויש זה, והכל פשוט נהיה כבר מכלול אחד שלם וגדול ורחב, ושיהיה איזה שולחן ערוך כזה, ישראלי נקרא לזה, שבאמת מדבר על הפרקטיקה החשובה, אפילו שיגידו, לא יודע, לא בא לך לעשות היום, אל תעשה היום. אבל תגיד לי, צריך שולחן ערוך בשביל זה? באמת אני אומרת, אני חושבת על אהרון, שכשהם מתו שני בניו, כולם מצטטים את וידום אהרון, אבל הסיפור לא נגמר שם. נכון, שני בניו מתים בשיא החגיגות של חנוכת המשכן, הם הקריבו אש זרה, ככה נאמר, ויוצאת אש מלפני השם ואוכלת אותם והם מתים. ומיד כתוב וידום אהרון, וזה כאילו הפך להיות איזה סמל, כן. נסיעה שקטה של הכאב, החלה וכו', אבל הסיפור לא נגמר שם. כי אחר כך משה מצווה אותם, את אהרון ואת בניו הנותרים, להקריב חטאת ולאכול את החטאת. וכאילו the show must go on כזה. והם מקריבים חטאת, אבל הם לא אוכלים. ומשה מגיע לאהרון ונוזף בו. מה פתאום? קיבלת ציווי, הקרבת חטאת ולא אכלת. הוא ממש נוזף פה. ואהרון אומר, כזה וכזה קראני היום, ושני בניי מתו, ואני אוכל חטאת, היטב בעיני השם? ומשה לא עונה לו. זאת אומרת, אם קודם זה וידום אהרון, הפעם זה וידום משה. כי אהרון הייתה לו איזו אינטואיציה, שביום כזה, שקרה לי כזה וכזה קרה לי היום, מתו שני בניי, היטב בעיני השם שאני אוכל מהחטאת, זה שכל ישר, זה אינטואיציה, ודבר כזה לא יכול להיות כתוב בשולחן ערוך. כן, אז יש את המקום האינטואיטיבי באמת, שכל אחד עושה מה שהוא מרגיש, אבל עדיין אני אומר, כמו שאמרתי על אשמנו בגדנו, התחושה הזאת שלדעתי מאוד קיימת בדעת, וחבל שבגדול אתה כל הזמן לא בסדר. כן. כי יש איזה רף כזה שאתה אמור להגיע אליו, ותמיד לא תגיע אליו מכל מיני סיבות. אבל ברגע שהרף היה יותר מקרב, יותר מה שבאמת חשוב, או לא כל מיני פרטי ההלכות והדברים האלה, אז הייתה תחושה יותר ללכת כזה עם חזה, כאילו, הכל בסדר. אני בסדר, אני לא כל כך, אתה יודע, לא נעים לי להגיד, אבל אתה התחלת. לפעמים אני מסתכלת על הרשימה הזאת שלה, לא שלה אשמנו בגדנו, אלא שלה על חטא, על חטא שחטאנו לפניך, על חטא שחטאנו לפניך, יש שם רשימה עצומה של חטאים. אתה יודע, לפעמים זה פועל עליי, את הפעולה הפוכה, אני מסתכלת על כל הרשימה הזאת, ואני אומרת, וואלה, את יודעת, מצבך לא כל כך לא רע. את ממש בסדר. כן, מצבך לא כל כך לא רע. כפת שוחד וכל מה שיש שם, לא לקחתי שוחד לאחרונה, ולא, כאילו, אתה יודע, בצעירותי, אני לא יודעת אם אתה מכיר את זה גם, היה כזה דף שהיה אפשר להכניס אותו בתוך המחזור, שהוא היה מפרש לך מה זה כל דבר, ועם פרטים כאלה של איך בחיים שלך אתה דווקא כן לוקח שוחד, וכן... אתה תתאמץ, אתה תמצא את זה. כן, אתה תמצא איזה אבק של... מה, אני צריכה לחפש מתחת לאדמה? כאילו, אני מנסה לעשות טוב, אני שוחרת טוב, אני משתדלת, כן צריך לעשות חשבון נפש, לא צריך לחכות לראש השנה וליום כיפור, וכן, כולנו נופלים בלשון הרע וברכילות ובזלזול הורים ומורים ובאולי, אתה יודע, עיניים רמות ובמצח, לא זוכרת איך קוראים לזה, כל מיני דברים. אבל בוא נגיד גם בסוף אנחנו, אולי אנחנו גם בסדר. קצת בסדר. כן, גם קצת בסדר. טוב, בואי נדבר ככה קצת על החברה שלנו. החברה שלנו לא בסדר. חברה לא בסדר. לא, גם החברה שלנו היא גם בסדר. גם החברה בסדר. היא גם בואי, בסדר. לא... היא גם בסדר. בואי נסתכל על הטוב. מה יותר, בסדר או לא בסדר? מה עם החברה שלנו אחרי 7 לאוקטובר? האמת שזה התחיל עוד לפני, אבל שואלים על אחרי, אז... תראה, יש את הציטוט הזה מהרב קוק, של חושך ואור משמשים בו בערבוביה, נכון? יש כן. כזה ביטוי של הרב קוק. אני חושבת שחברה ישראלית, חושך ואור משמשים בה בערבוביה, ואלה החדשות הטובות, כי
בכל העולם המערבי, החושך מתגבר על האור. כאילו, הכיתוב והפילוג הפנימי והפוליטיקה של זהויות והפוליטיקה של האשמה ושל הקורבנות, ורק לחפש מי אשם בצרות שלי. והפוליטיקה בכלל. והפוליטיקה בכלל, לא, אני אומרת, הכיתוב, זה מכה עולמית. והמערב בהתפוררות מצד אחד, והדיכאון והחרדה והיעדר המשמעות והאינדיבידואליזם הקיצוני והבדידות והניכור הוא באמת מגפה. ועל המצע הזה מתפתחות צורות מחשבה הרסניות ומסוכנות שמאיימות באמת לחלות את העידן הטוב ביותר שבני אדם זכו לחיות בו אי פעם. שזה בעצם ה-70-80 שנה שחלפו מאז מלחמת העולם השנייה, זה השיא של האנושות. השיא של האנושות. וכל הטוב הזה מאיים להיגמר. וזה המצב בעולם, בכל העולם המערבי. וזה גם בישראל. כל מה שאנחנו רואים פה, עוד מלפני ה-7 באוקטובר, לצערנו זה חזר גם אחרי, אבל יש גם פה מה שאין בהרבה מקומות אחרים, וזה גם את הטוב. את הטוב שבאמת התפוצץ עלינו ב-7 באוקטובר ומאז. החברה הישראלית המדהימה, הישראלים המדהימים, הטוב, ההתנדבות, הערבות ההדדית, הסולידריות, כל התופעות האלה שאנחנו רואים אותן. ההקרבה העצמית, אבל ממקום טוב, לא ממקום מיליטריסטי כזה ג'יהאדיסטי, אלא ממקום של חיים. כל הדברים האלה גם בתוכנו. אז מה יש אצלנו כרגע יותר? אני לא יודעת מה יותר, אני לא יודעת לכמת את זה, אבל החושך מאיים מאוד. מאוד מאוד מאיים. שוב, אני אחזור רגע לעולמות של בודהיזם ודאו. נכנסת לזה חזק. אני בפנים מאוד חזק. יש יין ויאנג. יש שני כוחות. כן. ואנשים חושבים שהניצחון המוחלט זה כשאתה מנצח, כשצד אחד מנצח את הצד השני. נכון, הסמל של היין ויאנג זה שחור ולבן. וכאילו, שחור ולבן הרבה פעמים זה סימבול לאור וחושך ולטוב ורע, וכאילו כולנו מרגישים שאנחנו בצד של האור והצד השני הוא החושך, והמטרה שלנו זה לנצח את החשוכים האלה. כדי שיהיה אור. כדי שיהיה אור, וזה אומר להביס, זה חשיבה בינארית. יש לה שורשים מאוד עמוקים בתרבות המערבית, גם בתרבות היהודית, כן, וזה ימות המשיח כזה, שבו הטוב יביס את הרע וכולי. בתורות המזרח, מה שנקרא, כאילו הגאולה, או לא, אם יש גאולה, אבל זה לא להביס את הצד השני, זה איזון. זה איזון, ששני הצדדים הם מאוזנים. אף צד לא משתלט על הצד השני. אבל השני הצדדים פה זה הטוב והרע. למה צריך שיהיה רע? למה אי אפשר שיהיה רק טוב? קודם כל יש רע. יש רע בעולם. אין מה לעשות. סוכה ודוקה, כן? יש עונג וכאב, כן. והם ירדו לעולם כתאומים סיאמים. ואני חושבת שהניסיון להכחיש את הרע, אגב, גם את הרע שיש בתוך כל אחד מאיתנו, יש כוחות חיים ויש כוחות של הרס. אבל הרע הוא לא, או שהוא כן, זה לא איזושהי עובדה מוגמרת שבעצם אין מה לעשות אל מול הרע. אפשר להנמיך את עוצמת הרע, אולי את כמות הרע. נכון. אפשר לעבוד על זה, זה לא עבוד. נכון. תראה, אני חושבת שהחברה הישראלית, כשאני מסתכלת היום על מה שקורה בעולם, אני חושבת שישראל היא מקור לתקווה מאוד גדולה. בהפוך על הפוך. אני חושב שגם רואים את זה בכל הסקרים, מחקרים על מידת העושר באלף בישראל. כן, זה גם, זה דבר מוזר מאוד. מאוד מוזר. מאוד מוזר. אבל אני דווקא לא בכיוון הזה, אני אומרת, אני חושבת שיש פה, אנחנו יושבים על איזשהו שילוב באמת, של מצד אחד אנחנו כזה סטארט-אפ ניישן ואינדיבידואליזם מערבי, בקטע הטוב שלו. שכזה סטארט-אפים וזה, ולחתור למגע, והחוצפה הישראלית
שואלת שאלות ולא מקבלת שום דבר כמובן מאליו, וזה משהו שמצעיד את ישראל מאוד מאוד קדימה. בכל מקום בעולם שבו אתה זורק אבן נמצאים שם ישראלים, באקדמיה, ברפואה, בטכנולוגיה, בחורים מטורפים, אתה תמצא שם ישראלי, בחוד החנית של העשייה. אז זה אינדיבידואליזם. ומצד שני, יש פה גם משהו שהוא תחושת שייכות עמוקה לקולקטיב, לקבוצה, לזהות יהודית, לישראל, שהתרגום שלה זה לא סטארט-אפ ניישן, זה 150% התנדבות ב7 לאוקטובר, לצבא. אנשים שעצרו את הטיול שלהם וחזרו, אנשים שיצאו ממקומות העבודה שלהם והולכים למאות ימי מילואים. כאילו, התחושה הזאת של אני שם רגע את החיים שלי בצד, כי עכשיו צריך אותי במקום אחר. האיזון הזה, כאילו, אם אתה מוחק את הצד הקולקטיביסטי, ואתה אומר, אנחנו רק חברה אינדיבידואליסטית מערבית וכולי, תסתכל על המערב, איך הוא נראה. שכששואלים צעירים בארצות הברית או במערב אירופה, אם המדינה שלך תהיה בסכנה, האם אתה תצא להילחם עבורה? מה פתאום? מה פתאום? לא יוצא. יש משבר גיוס לחיל הים הבריטי, שזה כאילו ספינת הדגל, תרתי משמע, של הצבא הבריטי, יש משבר גיוס. אולי החרדים ילכו לאנגליה. כן, ממש. אז אני אומרת, ככה זה נראה כשאין את הקולקטיב. מצד שני, חברות קולקטיביסטיות, בוא נסתכל מזרחה מאיתנו ולא מערבה מאיתנו, ונראה איך נראות חברות קולקטיביסטיות. הם תמיד עולם שלישי. תמיד. אין שם קדמה, אין שם את הטכנולוגיה, אין שם את החתירה למצוינות ואת המימוש העצמי. ככה נראות חברות שמכחישות את האינדיבידואל ואת הצורך שלו בהגשמה עצמית. הן חברות עולם שלישי. מה יש בישראל? יש פה גם את זה וגם את זה. אוקיי. וזה כוח העל שלנו. אז ברוך השם שיש לנו גם את זה וגם את זה, אבל אם אני רגע שם בצד את ה7 לאוקטובר ואת כל ההתנדבות והרוח והעם וזה, בואי רגע נזכר ב6 לאוקטובר. נכון. ויש האומרים, בואו גם נזכר, לא בשמיני, אבל נכון. מה שקורה היום. חזרנו למה שהיינו, דיברת על כיתוב, הכיתוב, זה שהוא קיים בפוליטיקה, אולי תכף גם נדבר על זה, אבל הוא גם איפשהו קיים בעם, הכיתוב הזה. אפשר לראות את זה עכשיו אולי סביב חטופים, סביב כל מיני סוגיות שקיימות ורואים את הכיתוב. והשאלה, האם זה חלק מהחבילה הזאת של ישראל, שיש לה גם את האינדיבידואליזם וגם את הקולקטיב, אז חלק מזה, כי כולנו חכמים וכולי, אז אנחנו גם בטוחים שאנחנו צודקים, ואז נוצר כיתוב, או שזה משהו באישיות שלנו, אני לא יודע, למה זה קורה? קודם כל, צריך להגיד את האמת, אנחנו מקרה פרטי של מה שקורה בעולם. אנחנו לא רק מיוחדים כישראלים. הדבר הזה קורה בכל העולם. הכיתוב? כן, זה רשתות חברתיות, זה אלגוריתמים שמקדמים זעם אבל מאיתנו אני מצפה ליותר. אוקיי, אז קודם כל, זה יפה להכיר בצניעות שאנחנו גם כמו כולם. ואנחנו לקינו בווירוס הזה, שקוראים לו וירוס הכיתוב. אבל מה מיוחד אצלנו, וזה מיכה גודמן ואני מדברים על זה הרבה במפלגת המחשבות, זה שבהרבה מקומות בעולם, הכיתוב האידיאולוגי, זאת אומרת, יש כיתוב רגשי, אנשים שונאים אחד את השני יותר מאי פעם, אבל זה משקפת גם התרחקות אידיאולוגית. אוקיי. זאת אומרת, בארצות הברית יש באמת פער מאוד גדול. פעם הפער בין המפלגה הדמוקרטית למפלגה הרפובליקנית היה מאוד מאוד קטן. זה כולם היו ליברלים. זה, אתה יודע, התבטא בכמה אחוזים אתה מיסוי, 4% לכאן או לשם. באמת, ההבדלים לא היו גדולים. היום ההבדלים הם עצומים אידיאולוגית. בישראל קורה דבר מאוד מוזר. הפוך, נכון? אנשים שונאים את עצמם, את אחד את השני יותר מאי פעם, וקרובים אחד לשני אידיאולוגית יותר מאי פעם. הם מבינים אבל שהם קרובים אחד לשני אידיאולוגית? לא. לא, אבל כשאתה מדבר בכל הנושאים הגדולים שעומדים היום על סדר היום, תסתכל בסקרים, 80% מהחברה הישראלית בעד להחזיר את החטופים ולסיים את המלחמה. אחוזים אדירים נגד התיישבות מחודשת בעזה, נגד סיפוח עזה, נגד כל הדבר הזה. גם מבינים שכרגע רוב גדול בחברה הישראלית מבין היום שלא יהיה פתרון שתי המדינות בעתיד הנראה לעין, ומצד שני לא רוצים שהילדים שלהם ישטרו את קלקיליה ואת טול כרם, וגם לא את ח'אן יונס ואת סג'עיה.
בעניינים של דת ומדינה. אני חושבת, כל הסקרים לאורך השנים האחרונות מראים את זה. אנשים מצד אחד לא רוצים לכפות על אף אחד אחר שום דבר, ומצד שני רוצים זהות יהודית, רוצים להרגיש שייכות. כל הדברים האלה הם בקונסנזוס. אז אם על 80% אנחנו מסכימים, האם יש סיכוי שגם נראה את זה בפוליטיקה, שבסוף... זאת שאלת השאלות. אני חושבת שאחד הדברים הקשים פה, זה הפער בין המבנה של הפוליטיקה הישראלית, לבין כאילו האמונות והאידיאולוגיות של העם. זה פשוט, הפער הזה הוא בלתי נסבל. האופן שבו הפוליטיקה הישראלית בנויה, כשני גושים, שני הגושים האלה הם פשוט שקריים. הם לא משקפים את המציאות. יש מרכז ישראלי, לא במובן המקובל של המילה מרכז, אלא יש קונסנזוס ישראלי רחב. 80%. 80%, 70% אני מוכנה אפילו להגיד. זה נקרא לזה הברית הציונית, ברית המשרתים, כן? אנשים אתה יודע, אנחנו קוראים לזה ברית ההיברידים. מה זה אומר? אנשים היברידים, נכון? המכוניות ההיברידיות, יש להם גם וגם. גם את זה וגם את זה. אז זה אנשים שהם גם לאומיים וגם ליברליים. עכשיו, המינונים אולי קצת שונים. כן. בין אנשים, יש אנשים שקצת יותר לאומיים וקצת פחות ליברליים, יש אנשים שקצת יותר ליברליים וקצת פחות לאומיים. אבל כשאתה מחזיק את אותו סט ערכים, רק שהמינונים הם שונים, אפשר לדבר, אפשר להתפשר. אבל אם אתה רק לאומי, ואני רק ליברלית, אין שום סיכוי שאנחנו נגיע בינינו להסכמה, ולכן הקצוות, שהם באמת, יש קצה שהוא רק לאומי ולא ליברלי, ויש קצה שהוא רק ליברלי ולא לאומי, הם באמת, הם לא בתוך הקונצנזוס הזה, נו, מה לעשות? יש... בסדר, זה שהקצוות לא בתוך, אני מבין. נכון. אני שואל, האם יש סיכוי שה-70% כן יהיו? זה מה, כאילו, היום המערכת הפוליטית בנויה, שהקצוות... מכתיבים? הם מכתיבים, והגושים הם עוברים באמצע, הגושיות הזאת היא חותכת את הקונסנזוס הישראלי באמצע, וכל אחד חובר לקצוות של המחנה. ומה שצריך לעשות זה את המפץ הגדול הזה, ששובר את הגושים האלה, שהם שקריים כבר ממזמן. אז לי הייתה איזושהי תקווה, ואני אגיד שאצלי זה לא תקווה, אצלי זה ממש, נקרא לזה צורך, או אפילו טראומה, לא אפילו, טראומה. שאחרי השביעי לאוקטובר, כל המאה ה-20 ילכו הביתה, ויקום פה באמת משהו חדש. וואו, כמה שאני האמנתי בזה. והתבדיתי, כי זה לא קרה. ואפילו לא רק עוד היה שלב שאמרתי, אולי אני אהיה אחד מהמאה ה-20 החדשים, מי יודע. וראיתי שלא יודע, הכל נשאר אותו דבר, ושום דבר לא משתנה, ולא רק זה, הכל ממשיך גם ברמה של... אני ברמה האישית... עוד יותר רע ועוד יותר רע ועוד יותר רע. כן, כאילו, להבדיל מה יהיה טוב ויהיה טוב. כן, לא, אתה שואל את עצמך, לאן זה עוד יכול להידרדר? כאילו, לאן זה עוד יכול להידרדר? רק, אני לא יודעת באיזה יום הפרק הזה יעלה לאוויר, אבל ביום שאנחנו מקליטים, רק אתמול ראינו באמת סוג של מופע אימים, שבאותם דקות שבהם דופקים על דלתות של 3 משפחות ומבשרים להם שהבן שלהם נהרג בעזה, יושבים חברי כנסת ומנסים לתפור חוק שמאפשר לחרדים להשתמט השתמטות המונית משירות בצה"ל, ואתה אומר, לאיזה רמות של ציניות וגועל אפשר עוד להגיע? כאילו, עבדה בושה מן הארץ. יש לי שאלה אלייך, גם במסגרת המפלגת, איך זה נקרא שם? מפלגת המחשבות. מפלגת המחשבות, וכל האנשים שאת פוגשת, ואת פוגשת אנשים, גם מכל מיני מגוונים וקצוות וכו'. את רואה שם תקווה? את רואה שם סיכוי לשינוי של כל הדבר הזה? אני אתן לך תשובה, כאילו, אני חושבת שהרבה מזה, זה שאלה אישיותית גם. זאת אומרת, יש אנשים שהם פסימיים מטבעם, ויש אנשים שהם אופטימיים מטבעם, לי הייתה התגלות, כאילו... בודהיסטית. גילוי עצמי. אתה יודע, בבודהיזם זה גילוי עצמי, אתה לא... אין לך התגלות אלוהית, אתה... כל הנירוונה וכל הדבר הזה, זה רק... הכל בתוכנו. אני גיליתי שבלי שידעתי, אני בן אדם אופטימי. כי אני שמה לב שבכל התקופות הקשות שעברו מאז ה7 באוקטובר, וכל פעם, כאילו, אני כל פעם חוטפת עוד ועוד אכזבות, כי אני כמוך. הייתי בטוחה שזהו, זה נגמר כל הדבר הזה. 120 אנשים ישימו את המפתחות וילכו הביתה ויגידו, חבר'ה, כשלנו, תביאו לפה מישהו אחר שינהל את העסק. ואתה אומר, כל פעם זה מגיע לא, עכשיו זה, באמת, עכשיו.
אבל אני מוצאת שאני כל פעם... מאיפה את שואבת את האופטימיות הזאת? אז קודם כל אני חושבת שזה, לא יודעת, אולי זה צורך, אולי זה, אני באמת, אולי זה תמימות, אולי זה אמונה, אבל לא אמונה כל כך כאילו באלוהים, אלא יותר אמונה באדם. אני רואה בכל מקום מסביבנו אנשים טובים, אנשים שוחרי טוב, אפילו גם אנשים שאני לא מסכימה איתם, אנשים רוצים שיהיה טוב. ואני באמת מאמינה תראה, אני מרגישה שזה כאילו מסביב לפינה. כן. זה מעבר לפינה, יכול להיות פה, עם כל האתגרים שיש פה. אפילו עכשיו, אתה יודע, ובעיקר אחרי המערכה עם איראן, ושינוי פני המזרח התיכון, באמת, אתה יודע, אני מנסה לחזור לימים הראשונים שאחרי 7 באוקטובר. שוב, אתם הייתם במקום אחר. אבל אני הייתי במקום של אולי כל הדבר הזה נגמר. כאילו ב8 באוקטובר, זה עוד מחשבות שהיו לי, אולי כל הפרויקט הזה נגמר, הפרויקט של מדינת ישראל, כי אם עכשיו הם פולשים מהצפון, כשעוד לא היה ברור לאן זה הולך, כאילו רק דמיינתי את כל הדברים שיכולים לקרות, והחיזבאללה, והאלה, ואיראן עכשיו מצטרפת, זהו, אנחנו גמורים. ושנה וחצי, כמעט 2 אחרי, אתה מסתכל, החמאס הוא די מרוסק. החיזבאללה די מרוסק. איראן חטפה מכה קשה. איראן ניסתה לאחד את כל הפרוקסים שלה לחומת אש ולפרק אותנו, ובסוף, בטור, ישראל די פרקה. שוב, אני לא רוצה להגיד, זה לא סופי, והם עוד יכולים להתחמש וכו', אבל נכון להיום, רק תראה שתקפנו באיראן, ואף אחד לא הגיב מסביב. לא רק שלא הגיב, אפילו שיבחו אותנו. לא, העולם שיבח אותנו, אבל כל רשת הפרוקסים, כי לא היה מי שיגיב. החיזבאללה, הם כזה גינו אותנו, אבל לא, כאילו תסתדרו לבד, איראנים. החמאס, סוריה, אתה יודע, עכשיו מעבר לפינה מזרח תיכון חדש, מעבר לפינה, ולא מזרח תיכון של פרס, שבו שותים יין, אלא באמת, נורמליזציה. טראמפ. נורמליזציה. עסקה שאולי תחזיר חטופים, תסיים את הלחימה, תעשה נורמליזציה, ובמקום שישראל תהיה מבודדת במזרח התיכון, איראן תהיה מבודדת במזרח התיכון, באמצעות כוחות אסלאמיים מתונים, זה מעבר לפינה. במסגרת התקווה והאופטימיות שלך, אולי גם נצליח למשוך לשם את הצופים, מאזינים. עוד שנה ומשהו אמורים להיות בחירות, אולי זה יהיה כבר לפני, אבל נגיד שזה יהיה בתאריך שלהם. את רואה שם איזושהי אופטימיות באמת של שינוי, של כניסה של כוחות חדשים? מה אכפת לך להגיד כן? תגידי כן. יש פוטנציאל שזה יקרה. יש פוטנציאל שזה יקרה. מה צריך בשביל שזה יקרה? אני אגיד לכם משהו נאיבי, בסדר? מתוך איזושהי אמונה בדמוקרטיה, ומתוך אמונה בחברה הישראלית. אנחנו הרבה מאוד שנים חושבים שהפוליטיקה מכתיבה לנו את המציאות. וכאילו הפוליטיקאים הם המנהיגים, ואנחנו מתאימים את עצמנו. כן. וזה הרבה שנים היה ככה. אבל אני חושבת שצריך להפוך את הפירמידה. ואנשים פה צריכים להחליט שהדבר הזה נגמר. כאילו... אבל יש עוד משהו אחר. מה זה הדבר הזה? רגע. מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? המשחק הזה של כל צד תוקף את הצד השני, וכולם מצופפים שורות עם המחנה שלהם, ומי שצועק יותר, מכונת הרעל, כן? רעל יענה ברעל. אם רעל יענה ברעל, זה רק מעלה את מפלס הרעל, ואנחנו כולנו נטבע ברעל. ומה שאני באמת מקווה שאנחנו כולנו נצליח לעשות, זה שכשיוכרז הדבר הזה, שיש בחירות, כל אחד יבוא למי שמייצג אותו, ויגיד, אני לא אצביע לך אם אתה תדבר בצורה כזאת. אני לא אצביע לך אם אתה תפלג. אנחנו דורשים מכם את הברית הציונית, את ברית המשרתים. אנחנו תובעים מכם ממשלה רחבה של ברית של משרתים. אנחנו, לא אכפת לי יותר מי המחנה הזה או המחנה האחר. אנחנו במחנה הישראלי, ואנחנו לא מוכנים יותר לדבר הזה. עכשיו, שוב אני אומרת, חרדים,
אני לא מדברת עכשיו על החרדים. אני מדברת, אנחנו שנינו באיזשהו אופן במגזר. כן. מה זה הדבר הזה של השותפים הטבעיים שלך, זה החרדים? ואז אתה מנסה באמצעות כל מיני כאלה, לא, זה ככה וזה ככה. לא, לא. תלכו עם השכל הישר. וההבדלים בינינו הם מאוד מאוד קטנים. ההבדלים בינינו לבינם הם גדולים. אחרי שנעשה את זה, מי שרוצה להצטרף, שיצטרף. אבל כאילו אני מאוד מאמינה בחברה הישראלית, אני מקווה שאני לא אתבדה. אז אני רוצה רק להוסיף לתקווה הזאת, או לאופטימיות, מחשבה אני חושב שעצם העובדה שבאמת העם רוצה משהו אחר וזו התחושה, זה התחלה טובה. כאילו בלי זה לא היינו יכולים לעשות כלום. אני חושב שבמקרה שלנו לא יספיק לבוא לנציגים שלנו ולהגיד להם, אם אתם לא תהיו ככה וככה, אנחנו לא נצביע לכם. אני חושב שבמקביל צריך גם נציגים חדשים. לגמרי. לא בטוח שאפשר כבר לשנות את הנציגים הקיימים. לגמרי. ולשם כך צריך שאנשים ייכנסו מתחת לאלונקה. אני יודע שפוליטיקה אולי נחשבת לא כיף גדול, וזה כנראה נכון. הפוליטיקה נחשבת כיף גדול. תראה, אנשים שנמצאים שם, הם כיף להם נורא. לא, אבל האנשים הטובים לא נכנסים לפוליטיקה כדי לא להתלכלך והכל, ואפשר גם לעשות את זה אחרת. אני חושב שגם היום בתוך המאה ה-20 יש בודדים שאפשר להגיד שהם אחרים קצת. יש אנשים שיושבים על הקווים ומתחממים, כן? כולנו מכירים אותם, כולנו יודעים מי הם. אני גם חושבת שהם צריכים לקבל החלטות. האנשים שיושבים על הקווים, לא כל אחד יכול להיכנס לפוליטיקה, לא לכל אחד יש את הכוח ואת היכולת וכו'. יש כמה שמות בבורסת השמות שמסתובבים, וחלקם לא מספיק מוכרים, וחלקם, אני אגיד לך יותר מזה, עוד לא לגמרי החליטו מה הם ומי הם. ואני חושבת שזה המאני טיים. בשבילם לקבל החלטות, האם הם חלק מהבעיה או חלק מהפתרון. אולי מחכים לראות איזה עוד שחקנים יצטרפו שם. זה בוודאות נכון, אבל אני אומרת, מעבר לזה, יש אנשים שעוד לא החליטו, ומה אני מתכוונת חלק מהבעיה או חלק מהפתרון? האם אתה מצטרף למחנאות, לאנחנו והם, למכונת הרעל, אומרת ככה, אז אני אוסיף את הרעל, מול הרעל צריך לענות ברעל, וכאילו מי יגביע את הלהבות, מי ישתמש בביטויים עוד יותר קשים, מי לא יתפשר לעולם עוד יותר מהצד השני שלא יתפשר, מי בא להביס את הצד השני עוד יותר. אם אתם ככה, אתם חלק מהבעיה, אתם לא חלק מהפתרון, ושום דבר לא ישתנה. אני, כאילו גם אם ייכנסו אנשים חדשים, אבל עם אותה רוח, ועם אותה אסטרטגיה, לא השתנה כלום. צריכה להיות אסטרטגיה שונה, אסטרטגיה של להגיע להסכמות, שכל אחד מוותר על משהו, זה לא הכל או כלום. אנחנו לא בקיצוניות הזאת של, אתה יודע, מתאבדים על כל החבילה. לא, פשרה זה לא מילה גסה. אנחנו עכשיו, זה הזמן לפשרות. חייבים לעשות את הדבר הזה. ישראל יותר חשובה מכל דבר אחר. אני לרגע רוצה להצטרף לאופטימיות, כי אני חושב שבאמת שומעים אותה הרבה יותר, שומעים את הטוב הזה יותר בעם, בפודקאסטים, באנשים, בכל הטוב הזה שאמרת שרואים אצלנו, ואני באמת רוצה לקוות שמתוך זה, בסוף זה ישפיע על מי שנכנס לתוך המשחק הזה, ואם הוא באמת מביא את השינוי ואת התיקון, ועוד שני נושאים שהייתי רוצה לדבר עליהם. אחד זה קולך נאמני תורה ועבודה, ושתיים, מכיוון שהפודקאסט הזה עוסק בלהביא טוב, ואני מתכוון גם בעיקר לאיש הקטן שמקשיב, שומע, רואה, איך לעשות את הטוב הזה, איפה את רואה מתוך מה שאת פוגשת, איפה אפשר לעשות לטוב, להתחבר לטוב. אז זה הנושא השני. קולך נאמני תורה ועבודה, מה החיבור, מה עושים שם? הכל קשור בהכל. זאת אומרת, אני חושבת נעשה רגע זום אין על הציונות הדתית. עברה אירוע מאוד קשה, הציונות הדתית. אני אומרת, עברה השתלטות עוינת.
המותג הזה שנקרא ציונות דתית עבר השתלטות עוינת. ויש הרבה מאוד אנשים שמצד אחד מרגישים, מזדהים עם ההגדרה הזאת. ציונות דתית. ציונות דתית. כן? זה לא אנשים שהם ציונים ודתיים. אנשים שהציונות שלהם היא דתית והדתיות שלהם היא ציונית. אוקיי. ולא מוצאים את עצמם בקרב מי שהיום נושאים את הדגל הזה. ואני אומרת לך, זה דבר שמדיר שינה מעיניי וגורם לי לכל כך הרבה עוגמת נפש, כי זה חילול השם כזה גדול, שהקולות שאנחנו שומעים היום שמדברים בשם היהדות, זה הקולות הכי קיצוניים והכי גזעניים והכי לוחמניים והכי חסרי חמלה והכי ערלי לב. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? איך באמת זה יכול להיות? שהיהדות שנאמר עליה, שדרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, שהמצווה שהכי הרבה פעמים חוזרת על עצמה בתורה, היא ואהבת את הגר. ולא גר אדם שהתגייר, אלא גר שחי איתך בארץ. ושיש לנו, אתה יודע, דיברתי עם אחד הפרקים בקשה להאמין, היה עם דוקטור אריאל סרי לוי, שהוא חוקר מקרא ומחשבת ישראל באוניברסיטת בן גוריון, אבל לא בכובע הזה ראיינתי אותו, אלא עשה מאות ימי מילואים בעזה. והוא שאל שאלה שעוד מהדהדת לי עד עכשיו. הוא אמר, תראי, כשאנחנו כחיילים דתיים בצבא, מה לעשות? יש חילול שבת, אפרופו סבא שלי, כן, מה שדיברנו קודם, יש חילול שבת, יש בעיות של כשרות, יש בעיות של נכנה אותם צניעות, כן, צריך לישון עם הפרמדיקית במיגונית, אבל יש מנגנון שלם שנקרא הרבנות הצבאית, שמטרתו לצמצם את חילול השבת, לצמצם את הבעיות של הכשרות, לצמצם, כי אתה מבין שצריך, אבל כדאי לצמצם, ואז אם יש לי איזה בעיה, אני מרים טלפון לרב, אני שואל אותו, מה, איפה היום שבו אני מקבל פקודה לירות לתוך אוכלוסייה אזרחית, ואני אומר, סליחה, אני צריך להרים טלפון לרבנות הצבאית, לשאול אם זה מותר. כאילו, למה אין את המנגנון שמגויס לצמצם את הפגיעה בחיי אדם, בחפים מפשע? איפה המוסר היהודי? ולא רק שאתה לא יכול לדמיין את המצב הזה, אלא האם אתה יכול לדמיין מצב שאתה מתקשר לרב, והרב אומר לך, סליחה, אסור לך? אסור לך? אלא לא רק שהחיילים הדתיים הם לא אלה ששואלים, אלא הרבה פעמים הקול הזה הוא הקול הכי לוחמני. בשם היהדות כביכול אתה צריך לשבור ולהרוס ולהשמיד ולנתץ כאילו זה הקול של היהדות, זה חילול השם. זה חילול השם. והדבר הזה, אני חושבת שיש לא מעט, אתה יודע, קצת כמו בקשה להאמין, אני לא יודעת אם זה הרוב, אבל זאת קבוצה לא מבוטלת. בתוך הציונות הדתית שמרגישה שהקול שלה לא נשמע, ושהיהדות הזאת שאנחנו רואים אותה על המסכים ושומעים אותה ברדיו, היא לא היהדות שלנו. ואנחנו רוצים לגבש מחדש את המחנה, לא להמציא שום דבר, לא להמציא שום דבר. תראה, אני אגיד לך עוד משהו. להגיד זאת לא היהדות, זה לא נכון. הקולות האלה, הגזענים והלוחמניים והאכזריים, יש אותם גם ביהדות, יש אותם. אפשר להכחיש את זה. הדברים שהם מצטטים, הם לא ממציאים, הם קיימים שם. אבל יש עוד דברים ביהדות. ויש איזה מאמץ שיטתי להשתיק את הקולות האחרים בתוך היהדות. ולהגיד לך, זה לא יהדות, זה אתם יפי נפש, אתם שמאלנים, אתם פרוגרסיביים, אתם רפורמים, אתם זה. והקולות האלה הם קולות לא רק שהם בתוך היהדות, הם במיינסטרים של היהדות. הם לא בשוליים, הקולות ההומניסטיים, הליברליים, החומלים, הם לא בשוליים של היהדות. הם במיינסטרים שלה, וצריך לגבש מחדש את המחנה הזה. זאת המשימה שלנו. ואני חוזר לשאלה, נאמני תורה ועבודה, זה גיבוש המחנה הזה? כן, כן, זה ניסיון. מה עושים שם? מה, למי שלא מכיר, מה קורה שם? תראה, שוב, זה ארגון מאוד מאוד ותיק, גם נאמני תורה ועבודה, גם קולך, שזה ארגון שהוקם בשם הפמיניזם הדתי. אנחנו בשנים האחרונות בעצם מיזגנו את שני הארגונים האלה, מתוך בדיוק התחושה הזאת, שזה בסופו של דבר רעיונות מאוד מאוד דומים, ואנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו יותר לעבוד בנפרד, אנחנו צריכים להגביר את הקול שלנו. צריך להתאחד. כן, זה לא קולך, זה קולנו. כן. נשים וגברים ביחד, למען ערכים שאנחנו מאמינים בהם.
שכוללים פמיניזם ושוויון וכבוד לזולת ואחריות חברתית ומוסר וחמלה ומחויבות. אז במסגרת מה פועלים, מה עושים? אז שוב, אנחנו... אולי תוציאו שולחן ערוך, אגב. כן. תראה, אני חושבת שחלק מהחוכמה זה לא להמציא שולחן ערוך, זה למצוא לנווט בתוך הים המאוד מאוד גדול שיש לנו כבר. אתה יודע, הכל נמצא, הכל כבר נכתב, הכל כבר נאמר. אפילו סביב, אתה יודע, סוגיית החטופים. יש לך את גדולה מצוות פדיון שבויים יותר מכל מצוות שבתורה, ויש לך את לא פודים את השבויים ביותר מכדי דמיהם. שני הקולות האלה נמצאים בתוך היהדות. עכשיו אתה צריך להתנהל בתוך זה ולקבל החלטה. אוקיי, הכל כבר נאמר, אבל אל תכחישו את הקול הזה. עכשיו, הארגונים האלה הם ארגונים ותיקים. אנחנו מנסים להתאים אותם למציאות החדשה. תני לי איזה משהו שכרגע נגיד. בעיקר לייצר, אני שם את הדגש על שני דברים שאנחנו עובדים עליהם היום. אחד, זה לייצר רשת. בכל מקום שאני מדברת עם אנשים, אומרים, גם אנחנו מרגישים ככה, גם אנחנו מרגישים ככה, אבל אנחנו לא יודעים איפה האחרים נמצאים. זה קהילה פה וקהילה שם, בוגרי מוסדות, מכינות מתונות יותר, ישיבות מתונות יותר, מדרשות מתונות יותר, מוסדות לימוד מתונים יותר, הזכרנו שהבנות שלנו למדו פחות או יותר באותם בתי ספר, אבל הבוגרים מפוזרים בכל מיני מקומות, צריך לאחד אותם, לייצר איזה רשת ותחושה שאנחנו קבוצה, שאנחנו חלק יש איזה דיבור בתוך המערכת של מחשבות פוליטיות, אגב? תראה, זאת השאלה הראשונה ששואלים. תמיד, כמה מנדטים יש לכם? אנחנו לא מתעסקים בזה. אנחנו לא מתעסקים בזה, כי אני אגיד לך משהו. הציונות הדתית המתונה, זה האקזיט הפוליטי המוצלח ביותר בתולדות הפוליטיקה הישראלית. אני עומדת מאחורי המשפט הזה. כאילו אומרים, הציונים הדתיים המתונים, הם אפילו לא מנדט אחד. אי אפשר, הם לא עוברים את אחוז החסימה. אתה יודע למה לא עוברים את אחוז החסימה? כי זה אנשים לא מגזריים. זה לא אנשים שחשוב להם להצביע למפלגת הבית עם השפם. אבל למה זה אקזיט פוליטי? כל המפלגות במפה הפוליטית בישראל, יש להם נציגים מהציונות הדתית המתונה. חוץ מאשר החרדים וממפלגת הציונות הדתית. שם אין ציונות דתית מתונה. אבל תסתכל בליכוד, יש אנשים שהם חלק מהציונות הדתית המתונה. יש שם אנשים שהבנות שלהם לומדות בפלך, שהילדים שלהם לומדים במוסדות מתונים, שהבנות שלהם משרתות בצבא. כאילו, כל ההגדרות של אנשים מתונים. בכחול לבן, 5 מתוך 10, מתוך העשירייה הראשונה. זאת אומרת, בראייה שלך, מפדל, אפילו במפלגת העבודה, אוקיי? וביש עתיד, ואפילו במרץ, היו מועמדים שגדלו בציונות הדתית. אבי דבוש גדל בבני עקיבא, בבאר שבע, אני חושבת, אם אני לא טועה. אז אני שואל, בראייה שלך, אנחנו רוצים איזה מפדל חדש, או נהפוך הוא, שפשוט יהיו בזורים בכל מקום? אני חושבת שמה שמאפיין הרבה מאוד אנשים מהציונות הדתית המתונה, למרות שהמילה הזאת, אני לא אוהבת את המילה הזאת, כי זה כאילו, מתון זה לא סקסי. אולי נקרא הציונות הדתית, והם יהיו הקיצוניים. בדיוק. טוב. אני חושבת שחלק ממה שמאפיין את האנשים האלה היום, זה תחושה של אחריות חברתית. אני לא אצביע מגזרי. אנשים שלא מרגישים בנוח עם זה שהילדים שלהם מקבלים יותר מילדים במערכת החינוך הכללית בגלל שהם דתיים. יש לנו אחריות חברתית, ואני לא בהכרח, אני לא אצביע למפלגה מגזרית, אני אצביע למפלגה שחורטת על דגלה אחריות חברתית לכלל החברה הישראלית. וחלק מהאחריות שלי לחברה הישראלית היא נובעת מהיותי ציונות דתית. זה התפקיד שלנו. אז כן, אני חושבת שהימים האלה של מפלגת הבית עברו מן העולם. עכשיו, יכול להיות שאני טועה בגלל some of my best friends, שהם אנשים מתונים, שחיים באזור המרכז, או לא משנה, אפילו במקומות אחרים, שאין הבדל גדול ביני לבין הדעות שלהם, בין הדעות שלי לדעות שלהם. כן, אבל בסוף היום צריך להצביע למפלגה דתית. הימים האלה של מי ידאג לישיבות ההסדר, מי יקים מקוואות, חבר'ה, תרגעו, תנשמו, אנחנו כבר התבססנו, והימים האלה חלפו, והגיע הזמן להתגייס ולדאוג לחברה הישראלית בכללותה, והחיבור לזהות יהודית, היום
across the board הוא מאוד חזק, והמאבק האמיתי, מלחמת התרבות האמיתית היא, מה יהיה התוכן של הזהות היהודית הזאת? האם הזהות היהודית הזאת היא מתונה, היא מכילה, היא מאפשרת, היא מקבלת, היא סובלנית, או שהיא כופה והיא קיצונית, ואם נחזור לתחילת השיחה שלנו, מי שמחמיר יותר הוא זה ששווה יותר, ומי שמקל נזלזל בו ונלעג לו. זה המאבק שלנו. אני חושב שבאמת כחלק בעצם זה שוזר את כל הדברים שדיברנו פה, שכחלק מה-70-80%, שזה המיינסטרים, וכחלק מזה שרוצים באמת לייצר פה אחדות, וכל המילים היפות האלה, אז זה חייב להיות חלק זה לא יכול להיות בתור עוד מפלגה, ולא משנה מי עומד בראשה או משהו כזה, זה פשוט צריך להיות חלק ואנחנו כבר שם. נכון. זאת אומרת, וגם זה, אני אגיד, זה מהלך מבורך שקרה, קורה, ובטח יקרה עוד, ואשרנו. זאת אומרת, זה מהלך מבורך שקורה. זה גם מעיד על הצלחה. כן. כשעושים אקזיט, כן. זה מעיד על הצלחה. כן. וכל מגזר אחר היה בעצם חולם על הצלחה כזאת, לצאת מהגטו המגזרי. זה מה שיקרה לא היום, לא מחר, לא מחרתיים, אבל זה יקרה גם לחרדים. ביום שהציבור החרדי ייגאל באלף ובעין מההנהגה שלו, והם יתחילו לחשוב בצורה עצמאית, ולהבין שההנהגה הזאת עושה להם רע, ופוגעת באינטרסים שלהם, והם יתחילו להצביע למפלגות אחרות, יהיו להם גם נציגים במפלגות אחרות, וזאת תהיה הצלחה שלהם, הם יעשו אקזיט בחברה הישראלית, הם יצאו מהגטו של המפלגות החרדיות, וישתלבו בתוך המערכת הפוליטית הכללית. זאת תהיה הצלחה, ועם ההצלחה יש מחיר גם. זה חזון אוטופי, הלוואי. בואי נסיים בטוב. כאילו, הכל טוב. הכל טוב. לא הכל טוב, לא הכל טוב. נחזור לבודהיזם. כן. לא הכל טוב. לא הכל יהיה טוב אף פעם. אבל בואי נשאף לטוב, ובאמת, כל מי ששומע, רואה, בואי ניתן איזה טיפים לעשייה טוב. כי בסוף, את הפודקאסט הזה עושה בשביל זה, להביא טוב. תראה, קודם כל אני חושבת שאנחנו מוקפים בהמון אנשים טובים. זה באמת... אבל אם אני יכולה, טיפ אחד שאני מנסה ליישם אותו גם על עצמי, ופה אני לא מטיפה, זה אתגר גם בשבילי, אוקיי? אני חושבת שאנחנו, הרבה מאיתנו כישראלים, אנחנו אנשים מאוד אידיאולוגיים. אידיאולוגיים ואידיאליסטים. ואני פעם הייתי מאוד גאה בזה, שאנחנו חברה אידיאליסטית, היום אני חושבת שהאידיאולוגיה היא זאת שדופקת אותנו. והיכולת לא לראות את האדם שמולך, אלא את האידיאולוגיה שלו, היא מאוד מאוד פוגעת בנו. ואני חושבת שמה שהצלחנו לעשות כחברה בשבועות הראשונים אחרי 7 באוקטובר, זה לא להתייחס בכלל למה אנשים חושבים, אלא רק להתגייס בשבילם. לא רק להתגייס ליטרלי לצה"ל, להתגייס עבור אחים ואחיות שצריכים אותנו, ללא הבדלי דת, גזע, מין ודעה פוליטית בעיקר. ואני חושבת שאם נצליח, כאילו להוריד את הסטייקס, להיות קצת פחות אידיאליסטים, כאילו, את יכולה לנסות להוריד את הדברים האלה לפסים מעשיים ופשוטים? כלומר, איך לעשות את מה שאמרת עכשיו בפרקטיקה מחר בבוקר? אני חושבת לא לחשוב דרך המשקפיים של הקבוצה האידיאולוגית שאנחנו שייכים אליה. אנחנו מדברים הרבה בפודקאסט שלנו על הקשבה רדיקלית. אוקיי. לפעמים, אתה יודע, אני מכריחה את עצמי לשמוע פודקאסטים של אנשים שאני לא מסכימה איתם, ובשביל לתרגל את השריר הזה. ואני מגלה לתדהמתי שזה כל כך קשה, אפילו שאני לבד באוטו, אין איתי אף אחד, אני לא מתווכחת עם אף אחד, אני שומעת את הבן אדם מדבר מתוך המכשיר מתוך הטלפון או whatever ברדיו, אני מתעצבנת, לפעמים יש לי סטרס בגוף, ואני אומרת לעצמי, תגידי, מה קורה איתך? אף אחד לא רואה. למה מילים שאת שומעת מייצרות סטרס בגוף שלך? כאילו, למה את לא יכולה לשאת את הדברים שהוא אומר? בואי תרגי קצת. אפשר לא להסכים. אני לא אומרת, בקצוות יש באמת דברים שהם בנפשנו, שמצווה להיאבק בהם.
אבל אנחנו מתייחסים באותה מצווה כקטון כגדול, כן? אני אומרת, לנשום, להקשיב, לראות שיש בני אדם, האדם הוא לא רק הדעות שלו, הוא גם האדם שהוא, ויש אנשים שעושים טוב, שחושבים אחרת מאיתנו. יכול להיות שבסוף זה יאפשר לנו להנמיך את הדבר הזה, וכן להצליח להגיע להסכמות בסופו של דבר. אז גם ברמה הראשונית, שכמו שאת אומרת, לראות את האדם ולא את האידיאולוגים, את האידיאולוגיה מאחורי וכולי, וקודם כל זה מקרב אותנו לאדם, וגם את הדעות שמעצבנות אותנו, ואנחנו יושבים באוטו ומשתגעים מזה ומשתוללים, קודם כל, מאוד יכול להיות שגם כוונתו לטוב. כלומר, צריך להקשיב, לשמוע, להביע דעה, לשנות, לא לשנות, אבל בסוף, אגב, זה אחד הדברים שבאמת דור מאוד דגל בו, של להקשיב, פשוט להקשיב, ולהקשיב בהמשך למה שאמרת, באמת ממקום בגובה העיניים, פתוח ומאפשר. ולפגוש אנשים, לא לפחד לפגוש אנשים שחושבים אחרת ממני, אפילו בלי לדבר איתם על הנושאים השנויים במחלוקת. קודם כל לפגוש את האנשים, ואחרי שאתה פוגש את האנשים, ואתה מכיר אותם, אתה רואה כמה שהם אנשים טובים, אתה מקשיב אחרת, אתה מגיע אחרת גם למחלוקת. ואז כל הווייב הוא אחר, וכל המוטיבציה היא אחרת, ואני שומעת את זה בכל מקום, מאנשים ששרתו במילואים ביחד, מאנשים שאתה יודע, מהעוטף ומגוש עציון שנפגשים עכשיו ועושים. אחרי שאנחנו מכירים את האנשים, אנחנו מדברים אחרת על הנושאים שבמחלוקת, כי אנחנו מבינים שיש פה אנשים טובים, אהובים, שוחרי טוב, שיש לנו מחלוקת אידיאולוגית איתם, בסדר. אבל אנחנו ננהל, נשבענו לנהל את המחלוקת אחרת. כן. ואני חושבת שזה אפשרי. בנימה אופטימית זו, קודם כל הייתי יכול להמשיך פה עוד שעתיים, אבל מה לעשות, החנייה נגמרת. אז תודה שבאת, אפרת. תודה שהזמנת אותי. ותודה לכם שהייתם איתנו, הקשבתם, ראיתם, תשתפו, תעירו באלף, בעין, בפייסבוק, איציק שפיר. אוהב אתכם, נתראה בפרק הבא. ביי ביי, להתראות.